היי, אז עכשיו ראיתי את הפרסומת האחרונה של שופרסל עם כרטיס האשראי שלה בשילוב עם ויזקל. הפרסומת שמציגה את הארכיטקט, האדריכל, יותר נכון שלהם, אתם יודעים לא יקבל אתם יודעים זוכרים מהמטריקס שמציג את כל הדברים הטובים שבשופרסל, כלומר הוא מציג את שופרסל וכל מה שקשור לכרטיס הזה בתור מה שבסופו של דבר הוא מלכודת דבש חסרת כל תועלת אמיתית שלוחז לך למשך כל שנות החיים שלך ואתה לא מקבל ממנה שום דבר בר ערך. הרבה יותר ישר ממה שחשבתי.